אני מתכבד להזמין את רב היישוב, כבוד הרב שמואל שפירא, לקריאת פרק תהילים. נחתם לדוד, שומרני אל כי חסיד דיווח, אמרת לאדוני, אדוני אתה, טובתי בעל עליך, לקדושים אשר בארץ המה, ודירי כל חפצי ים, ירבו עצבותם אחר מהרו, בעל השיח נזקיהם מדם, ובא לשא את מותם על שפתי. אדוני, מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, חבלים נפלו לי, בנעימים אף נפחלת שפרה עליי, אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסרוני חיליותיי. שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממיני בא למות. לכן שמח ליבי ועגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח, כי לא תעזוב נפשי לי שאול, לא תיתן חסידך לראות שחת. תודיעני אורח חיים, סוב השמחות את פניך, נעימות בימינך נצח. אני מתכבד להזמין את יוסי ממן, אביו של גלעד ממן, זיכרונו לברכה, לאמירת הקדיש. יתגדל ויתקדש מרבה, ועלמה דיברה קירותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. בחייכון וביומיכון ובחיי דכון בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. תהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר, ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לעילה מכל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים ושבה ושועה ונחמה ושזבה ורפואה, וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אני מתכבד להזמין את ראש המועצה, מר יובל ארד. משפחות יקרות, אורחים יקרים, את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. והרי זה היה כל מה שביקשנו לעצמנו. ולמה? למה זה צריך היה להיות כל כך קשה? שיחזור. 19 בנים ובת בני היישוב איבדה קהילת כוכב יאיר צור יגאל על תקומת הארץ מאז ועד היום. במותם ציוו לנו את החיים. 19 נופלים שאת זכרם אנו מוכירים היום בגעגוע ובאהבה. לפני שנה עמדנו כאן בבית העלמין, מתי מעט, מנסים לשמר ולהנגיש בזהירות וברגישות את הזיכרון תחת מגבלות הסגר והמגפה. והיום אנו שוב מתכנסים כאן ביחד על הגבעה הצופה אל היישוב, אל מול קבריהם של הבנים והבת שנפלו. שוב מבקשים להושיט יד מלטפת וחיבוק אוהב ולשאת תפילה. אנו נושאים תפילה שהזיכרון לא יאבד, שהתמונה המטשטשת בחלוף השנים לא תקהה, שנהיה ראויים להקרבתם, שנוכחותם של הבנים והבת תמשיך ותלווה אותנו באשר נלך. אנו נושאים תפילה ומבקשים מהם שיחזקו אותנו ברגעי משבר וחולי. כפי שסיפרה אתמול ברטט תחיה אמו של רועי, והתמונה בחזיונה של רועי המניח את זרועו החסונה על אביו יהודה ומחזק אותו בקומו ממחלתו, מלמדת שהזיכרון אולי ישנה את צורתו ומופעיו, אבל לעולם, לעולם לא ישכח. המחיר שאנו כעם וכקהילה, המחיר האישי שאתן, המשפחות,
משלמות על תקומת הארץ, הוא כבד ובלתי נתפס. ולמרות עוצמתה של ישראל, אנו יודעים שהמאבק על קיום עמנו הנמשך לאורך שרשרת הדורות, למרבה הצער, טרם הסתיים. וכיוון שלא הסתיים, והשלום המיוחל עם אויבינו טרם הושג, והאיומים סביבנו עדיין קיימים, ולמרות המחיר הכבד, אנו ממשיכים ומחנכים את בנינו ובנותינו לשאת בתורם בנטל הגנת הארץ, ומתגאים כאן, בכוכב יאיר צור יגאל, בשיעור הגיוס הגבוה של בני הנוער שלנו לצבא, ליחידות התנדבותיות, לשירות קרבי, לפיקוד ולקצונה. ואנו מתחייבים, אנו מתחייבים להם ולכם ולכולנו, שנעשה כל אשר נוכל להשיבם הביתה בשלום, שיחזור. ביום הזה במיוחד ובכל ימות השנה, אני וחבריי, חברי המועצה כולם, עומדים לרשותכם לאוזן קשבת, לחיבוק אוהב ולסיוע ככל שידרש. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יהי זכרם של הנופלים ברוך. הנחת הזרים. בית כוכב יאיר, צור יגאל, אבל ומרכין ראש לזכר נופלינו, בני היישוב. נשמע את השיר קרן אור של יואל גלייזר לזכרה של קרן אור בן אתר, זיכרונה לברכה, שנפלה במהלך שירותה הצבאי בזיין בחסלב תשעין ג' ב-21 בנובמבר 2012. אני זוכר את החיוך שלך, צוחקת עם כולם ולא עוצרת לעולם, עיני שקט ונקודה של חן הכי קרוב אל השפה. הייתי בא איתך בסוף כל יום, נוסעים הביתה עם בוטייה, היית צורחת בקולי קולות כמו לא אכפת לך מה יהיה. של חסד להחזיק את
אותך עוד פעם מחייכת להספיק להודות לך על כל הרגעים שלנו יחד וללחוש לך בסוד כמה שאני מתגעגע בשמיים כמו מלאך תמיד ארגיש בנוכחות שלך בכל מקום שבו אלך מתכבד להזמין את אלה ממן, אמו של גלעד ממן, זיכרונו לברכה, שנפל בעת שירותו הצבאי בכ"א באייר תשע"ב, 13 במאי 2012. זה מתחיל כמה ימים לפני, מדי שנה, באותו תאריך, באותו מעמד. חושבת מה להגיד, חושבת מה לכתוב, ומה בעצם השתנה. כבכל יום, כבכל שנה, רוצה לצעוק את אותם המילים, את אותה הרגשה, לצעוק את הכאב, את הגעגוע הצורב, לצעוק בקולי קולות, למה? ושוב, באותו מעמד, באותו תאריך, שום דבר לא השתנה, מלבד תוספת של עוד שנה, הבלתי אפשרית בלעדיך. לצעוק, ילד שלי, לבקש להתעורר מחלום רע, ושוב לאחוז בידך, ורק ללחוש לך, כמה אני אוהבת אותך. אני מתכבד להזמין את הגר גמליאלי, אמו של גיא גמליאלי, זיכרונו לברכה, שנפל בעת מילוי תפקידו בכ' בניסן תשס"ג, 22 באפריל 2003. הוא נפל בנהר הירדן בהיותו חניך בקורס יהודי לקצונה של מודיעין השדה. למשמת הרעה, עין הלל. היית פשוט אדם, אהבת. ואפשר שלא ראית את ענן האהבה שהלך לפניך. אנחנו ראינו אותו. חבל שלא אמרנו זאת קודם, ואולי אפשר שלא יכולנו לומר. אנחנו אנשים פשוטים ומקמצים במחמאות. ענן של אהבה. כן, זה לא מחסה, מגן בפני האש. היום אין מנצחים באהבה. אפשר שמחר מחרתיים ינצחו באהבה. ואני גיא מרגישה שאת החלל הגדול שהותרת אני ממלאת בהרבה אהבה, ואני כן מצליחה לנצח את הכאב הרב בעזרתה. כי במקום בו נמצאת האהבה אפשר לעשות את הבלתי אפשרי. כשם שפרופסור אשה קשר אמר, המתים חיים לא רק בזיכרון, המתים חיים גם באהבה וגאווה
בהרהורים ובגעגועים. המתים חיים בתוכנו במותם, כשם שהיו בתוכנו בחייהם. אתה, גיא, השארת חותם ומתנות קטנות בליבותיהם של חבריך, אוהביך ומוקריך, ואנחנו נושאים את זכרך באהבה רבה וגאווה על מי שהיית. שמחים שהיית בחיינו, שאתה חלק מחיינו ותמיד תהיה. אוהבים ומתגעגעים מאוד. שיר לאילי. לזכר אילי דגן, זיכרונו לברכה, שנפל בעת מילוי תפקידו בפיגוע בצומת בית ליד, בכ"א בשבט תשנ"ה, 22 בינואר 1995. לאחר התפוצצות המטען הראשון, חש אילי לסייע לפצועים ונפגע בעצמו בפיצוץ השני. את מילות השיר כתב מתן שחר, הלחן והביצוע שלמה ארצי. של חורף, גשם שוטף על הכבישים, אז ממהר אליך, אל הגבעה הרועה בין הברושים, מעל איש מהכפר, אותו כאב מוכר, אותי קורא. ליד הבית הקרוטה שלך בחניה, וילדים מהם יודעים, ניפצו את השמשות העצובות שלה, שני רסיסים של אור פצעו את גל מאיר הגשם השחור. במסעות לרודו בערבות הכי גדולות, על שפת הים בחושך, כשמחבים את הנרות, הזוג עיניך יפות נגלות אליי, והן בוכות או צוחקות אומרות אולי אילן. כלבים זקנים בשער, פחקים שתשו מן הגבעה, מעל נשמע הכפר, אותו כאב מוכר, אותי קורע. במסעות לרודו, בערבות הכי גדולות, בכל עידה ומוות, שתי עיניך יפות נגלות אליי, והן בוכות וצוחקות אומרות אולי. במסעות לרודו באהבות הכי גדולות, על שפת הים בחושך, כשמחפים את הנרות, הזוג עיניך יפות נגלות אליי, והן בוכות וצוחקות ליד בלידיי אליי. אני
אני מתכבד להזמין חבר לדרך של משפחת מאירי, סגן אלוף גיא אברס, מג"ד לשעבר בגדודו של שקד מאירי, זיכרונו לברכה, שנפל בפעילות מבצעית בנחל כנף בחוו באלול תשס"ד, 12 בספטמבר 2004. שקד זיכרונו לברכה ואני היינו קצינים באותו אגד, אבל לא באותו גדוד. מכיוון שאני מבוגר ממנו, אז ההיכרות שלנו בחייו הייתה שטחית יחסית. כשנתיים לאחר מותו של שקד, עברתי לגדוד של שקד וקיבלתי פיקוד עליו. וברור היה לי שחלק מקבלת האחריות משמע יצירת קשר עם המשפחות השכולות. אבל לא ידעתי איך להתמודד עם זה, כי למזלי הטוב, אני לא חוויתי את השכול. לא משנה כמה אני אנסה להבין את זה ברמה הרציונלית, אני לעולם לא אצליח להבין את העוצמה של הכאב והרגש. ולקראת המפגש שלי איתכם, עם משפחת מאירי, עברו בי מחשבות, תחושות וחששות שבחלקן הגדול אני התביישתי, בחלקם אני עדיין מתבייש. איך יוצרים קשר עם מי שאיבד את הדבר הכי יקר שיש לו? איך ממלאים את המשפט הזה בתוכן, ליווי של משפחה שכולה? את מי אני עתיד לפגוש? אנשים קבועים, חייכנים, רציניים, עצובים, כעוסים? ואפילו מה תרגישו כלפיי כנציג של הצבא? האם יש לי משמעות בעיניכם? האם אתם בכלל מעוניינים בנוכחות שלי? לא הבנתי שהתמונה היא תמונה מורכבת, ומאז חלפו 15 שנים שבמהלכם למדתי להכיר אתכם, לכבד אתכם, לחבב אתכם, והקשר התהדק. בתקופה הזאת למדתי להכיר את שקד בדרך שלא ידעתי לפני כן, היטב דרככם. פתאום ראיתי פנים אחרות שלו, לא רק של הקצין ואיש הצבא, אלא של הילד הג'ינג'י השמח, של הצלם, של מי שיש לו נפש של אומן, של מי שאהב לטייל ולכתוב, ובכלל אהב את החיים ואהב למצות כל רגע בהם. בזמן שחלף למדתי להבין שלמרות ששקד לא איתנו, הוא לא עוזב אתכם לרגע. הוא נמצא איתכם תמיד בכל המעשים שלכם, בהצלחות, בכישלונות, בחיי היום-יום, ברגעי השיא. הנוכחות של שקד מאוד מוחשית וממשית אצלכם. לצערי, הנוכחות שלו היא גם הזיכרונות, החלל, הרג שהוא הותיר אצלכם, והצורך למלא אותו בדרך כלשהי. אני לא יודע אם זה נכון לגבי כולם, אבל נראה שהצורך הזה לפחות הוביל אתכם במקרה שלכם לעשייה. ובכל פעם מחדש אני נפעם מהכוחות שאתם מגלים. אני לא מבין מאיפה היכולת לסחוב קדימה, לא להתייאש, לא לוותר, ואפילו לעתים לעודד אפילו אותי ולתת לי עצה טובה. בזכותכם, הבנות שלי מכירות מקומות ברמת הגולן שהם לא ידעו שהם קיימים, וכשהפסקנו לנסוע למצפה של שקד שהקמתם בנחל כנף, הם פשוט כעסו עליי. הגעתי לפני 15 שנים מתוך רצון לתמוך ולחזק, ומצאתי שהעניין הזה הוא בכלל דו-סטרי. היום אני מבין שאני באמת לא יכול להקל לכם את הכאב. כל מה שאני יכול לתרום זה רק להיות נוכח, להיות שם, שתצטרכו אותי וגם שלא תצטרכו. להיות חלק מאלו שזוכרים ואולי בכך קצת להקל עליכם. ולמרות שאנחנו בקשר במהלך השנה כולה, עדיין אחרי 15 שנים, בכל יום זיכרון, אני מגיע עם אותם חששות. כי אני שלא חוויתי את השכול באמת, לא יודע איך להתמודד עם הכאב העצום שרק אתם יכולים להרגיש. אני מתכבד להזמין את תחייה דרור, אמו של רועי דרור, זיכרונו לברכה, שנפל בפעילות מבצעית בהר הארבל בח' בתמוז תשס"ב, ב-18 ביוני 2002. בבית העלמין ליד הבית, עצי האורן משאירים את מחתיהם ללא לאות. נשזרים ומתחברים למסה אפרורית ואבלה. הספסל הירוק שליד האבן המכסה אותך במקומי דביק משרף ומכובד השנים. אני יודעת כי הזמן לא ירפא את הכאב, לא ישתיק את הזעקה, רק ימשיך להליטה בפירורים של הדחקה. כי אף פעם לא יהיה זה אפשרי להתרגל לחיות עם ילד שאיננו. מישהו שם אבנים מעל הלב שלך. אבנים קטנות הן משקולת כבדה ללב ענק.
לפעמים אני מנשקת את האבן הקרה וחושבת כמה זה טיפשי וקר ומנוכר ולא מדבר אליי כלל, כי עדיין זוכרת, וזה די מפתיע, את חום גופך ואת מגע ידי בשערך הקצוץ, החם מקרני השמש הקיצית, ואת שמחת החיים שלך, ואת הרצון לחבוק בין שתי כפות ידיך עולם ומלואו. ואז אני בוכה קצת, בלי קול, את בכי הייאוש הזה שממית כמו דימום פנימי. נזכרת שמזמן לא אמרתי לך שאני אוהבת, מתגעגעת, חסרה אותך כל כך. כל ילד זקוק למילות אהבה ונחמה. תפילת אל מלא רחמים. אל מלא רחמים, שוכינה במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזרקיה מהירים ומזהירים לנשמות חללי מערכות ישראל שנפלו במלחמות ישראל, בפעולות הגנת הגמול וביטחון, בעת מילוי תפקידם ובעת שירותם, ושחרף נפשם, למרות על קדושת השם ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים. ולכל מי שנרצחו בארץ ומחוץ עלה בידי המרצחים מארגוני הטרור, בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן, בגן עדן תהיה מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר שירת התקווה. אולוד בלב
תם הטקס.